הציוץ היומי שלנו היום הוא של ערוץ 20, ראש עיריית גבעתיים, שמו רן קוניק, נגד הורים הפועלים למניעת כניסת עמותות ללימוד יהדות לגני ילדים. זאת לא דמוקרטיה וזה לא פלורליזם, וזה לא... וצריך לומר, חברות הכנסת יעל גרמן ותמר זנדברג הזמינו מהכנסת מחקר על ענייני הדתה, אם יש באמת, אם בהחלט כצעקתה. המחקר מצא שלא כצעקתה, ואיכשהו הם לא ססות ולגבר. אני קצת מגולבר מהסיפור הזה, רן קוניק לא היה זה שדרש להוציא את העמותות. ועכשיו הוא בא ואומר, אם אתה מוציא את כולם, בלי שיש הורים שתומכים בזה, זה לא דמוקרטי. וזה קשור לאייטם הקודם. זה קשור באופן מובהק לאייטם הקודם. שהוא? כאשר השמאל יש לו בעיה עם היהדות, עם המסורת, הוא צריך לעשות פעולות אנטי כדי להוכיח איפה הוא נמצא. לא, יש הרבה אנשים ציונים. כן, אבל הבעיה היא אחת, שכשראש עיריית גבעתיים אומר, הפחד והבורות השתלטו על העיר, לצערנו, לא השתלטו על העיר, הם השתלטו על המדינה כולה. אבל בני, יש הרבה ציונים שיש להם שנאת סתם כזו לדת, הם סתם לא אוהבים את הדת, בלי שום קשר. למרות שאתה קושר ציונות ויהדות ביחד, זה... לא אני קושר, זה המציאות. זה המציאות. מה שקורה פה, שוב, אנחנו מצויים בתוך משבר זהות של הציונות החילונית האשכנזית. אני לא אומר את זה כי באופן כאילו באופן מתבונן מהצד מתנשא. ויש פה שאלות מאוד גדולות, ולכן זה מתבטא במרץ, ולכן זה מתבטא שהסיפור הכי גדול היום שהופך שמקומם חילונים זה על כמה עמותות של ילדות עתיות שמלדות לעשות מצות. אני רק מחזיר אתכם למאמר המעניין של רון כחלילי לפני חודש בארץ, שאמר להם, נדמה לי, אני לא זוכר בדיוק, אתם לא ציונים או אי אפשר שוויון וציונות, ואז קפצו עליו, ותראה זה עוד פעם משפריץ ממקום אחר, זה מעניין. נצא עכשיו, הרב קוק אמר, זה צריך אחדות הניגודים. אתם לא התנהגתם לפי הרב קוק.